היה הלכתי. הוא שלף עשרות ספרים, קרא, חקר, למד, אבל בגלל קדושת השבת לא רשם דבר. במוצאי שבת החזיר כל ספר למקומו והתיישב לכתוב פסק הלכה של 20 עמודים עם ציטוטים מדויקים. הכל מן הזיכרון. אני מסתכל עליו כמו איזה הר גבוה מאוד. הוא ענק. אבל גם החוקר יודע שגדול הדור לא בוחל גם בפרטים הקטנים, מאוד מאוד קטנים. לא תענה לו. זה עוין. לא תענה לו. מי האיש שמסתתר מאחורי הרב הגאון? איך הפך הפוסק הנועז לכוח המכריע בפוליטיקה הישראלית? כל מה שאומר קודש קודשים. מלאך מדבר מהפה שלו. מלאך. הבמאי לוי זיני יצא למסע ארוך אל חייו ומשנתו של הרב עובדיה יוסף דרך רחובות ילדותו בירושלים. זה כמו הדגניה של ש"ס, זה פה, בשכונה הזאת, הכל מוליך לכאן. הפייטן האהוב עליו. הרב לא מדבר הרבה, כשהוא רואה אותי הוא אומר לי תוציא את העוד ותנגן. יאללה, בכבוד. האישה שמנהלת את חייו והבן שנשלח לטלוויזיה כדי לעשות כבוד לאבא. מה שאני לא עושה אני הבן שלי. זה אומר אני חייב לייצג אותו יפה, לא לעשות פשלות. אבל פשלות היו, בעיקר במוצאי שבת אחד, במהלך הצילומים בבית כנסת היזדים בירושלים. המכות והיריקות באו לצוות הצילום שלנו בהפתעה, אבל העוינות לא הייתה צריכה להפתיע. הרב עובדיה הכריז מלחמה על ישראל החילונית והאשכנזית. רק את כלי הנשק הוא מחליף מדי פעם. אין ספק, המהפכה התחילה רק. ועוד תמשיך ועוד תמשיך. מרן, סרטו של הבמאי לוי זיני, מיד אחרי האות. עובדה. התחקיר הוא של קרן מועלם ואילן יונס. הגיבור הוא האיש שרק לפני שבוע שלח את ביבי הביתה וקבע שוב את סדר היום הפוליטי שלנו. הסרט הוא כאמור של הבמאי לוי זיני. מרן. את מורנו ורבנו, עטרת חוסיין, פוסק קדוש, הרב הגאון רבנו עובדיה יוסף שליט"א. חודש אלול שנת תש"ס ובלשוננו ספטמבר 2000. הימים ימי התעוררות. הרב מחטט רגליו מעצרת לעצרת לגייס מאמינים. והפעם כיכר קטנה בפתח תקווה הנתונה בין שיכונים רבי קומות. סינמה פרדיסו, נוסח ישראל. דווקא ברוח טובה. דיברו עם גלעד, דיברו עם רבי משה. יצאנו למסע שמטרתו לקצר את המרחק בין הדימוי החילוני, התקשורתי, החרצופי משהו, ובין גדול הדור, פוסק ההלכה הנועז, מנהיג רוחני ומנהיג פוליטי של הציבור הדתי, מסורתי, מזרחי. הוא לא רוצה להיות פופולרי, הוא לא רוצה להיות מקובל, הוא לא רוצה להגיד את הדברים שכולנו נאהב לשמוע. הוא אומר את הדברים שהוא מאמין בהם, ולפעמים הדברים שהוא מאמין בהם לא נראים לחלק גדול מהציבור. מה אתה רוצה שהוא יעשה? שלא יאמר אותה. הוא רואה בש"ס אמצעי להגשמת מטרה שהיא חשובה לה ביותר, שהייתי מגדיר אותה בלשונו שלו, גיוס חיילים נוספים לצבא של הקדוש ברוך הוא. נתחיל את הסיפור בדמותו הציבורית של הרב עובדיה יוסף. בכל יום שישי בלשכתו שבישיבת יחווה דעת, הרב מקבל מאמינים שבאים לשלוח בקשות ולקבל ברכות. אלא שהפוליטיקה פולשת גם לכאן, והיום, ובגלל זה התקשורת הגיעה, האשכנזים באים. אתה תצליח לשכנע את הרב עובדיה יוסף? הרב ספירה, האם אבודיס קדושה? הרב ספירה, האם אבודיס היא חלק מירושלים? למה אתה פה? מה אתה רוצה לצלם? אני נהייתי הייתם פתאום? כן. מה חשוב פה בפגישה הזאת? הרי כל ההחלטות של הממשלה נופלות פה, לא נופלות בכנסת. שאלה. וזה כבוד לרב עובדיה שהם באים אליו? בוודאי. זה מעיד על מי מנהיג את כל העולם החרדי. לפי הקודים של העולם החרדי, צריך לבדוק את הפגישה הזאת במושגים של משחקי כבוד.
הם באים אליו, וזו נקודה לזכותו. אבל שניים מהרבנים המובילים את העולם החרדי, הרב אלישיב והרב שטיינמן, יורשיו של הרב שך, אינם כאן. התשובה של הרב עובדיה, הפגישה מתקיימת בלשכה, ובזה אין הרבה כבוד. יש האדמו"ר מבוסטון, האדמו"ר מסדיגורה, האדמו"ר מסן פרנסיסקו. משחקים של כוח, ובעיקר של שליטה בעולם החרדי. שלום עליכם. סיני כהן הגיע? כמה מחברי מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל. חבר'ה, כל המוזמנים להר המלוכה שתעמדו בחוץ, תעמדו אחרי שולחן עד שנגמור. רגע, מה אני מלכתחילה? 11:30. מה אתה רוצה? מה הרשימה הזאת? מי שנכנס לרב היום, קבלת קהל. הרב נמצא פה 2.5 קודם שישי. לקבלת קהל, להתייעצות, לברכה, להמלצות. ובגלל הפגישה הפוליטית הדברים נתחיל? חצי שעה, שעה, ורק אחרי שהרב את שעה מינימום, אפילו שבו ללמוד. וידאו. יש בעיה שהאדמו"רים לא רוצים וידאו מהסיבה שזה ישודר בשבת. תגיד לאדמו"רים שהם צולמו כבר בכניסה לפה. אני בעד להכניס. לראות את גדולי ישראל, מהרבנים של הציונות הדתית ועד מועצת גדולי התורה של החסידות האשכנזית, באים ללשכתו של הרב עובדיה יוסף, להיוועץ עמו, להגיד לו את דעתם, לנסות לקבל את תמיכתו. אז זה בשבילי הפשט של להחזיר עטרה ליושנה. אל הביטוי להחזיר עטרה ליושנה עוד נחזור בהמשך. בינתיים אפשר לדווח, הרב לא קיבל את דעתם של אורחיו ופסק, אבודיס אינה קדושה. תודה רבה. תודה, לא, ניצן. סליחה, רבותיי, אני מבקש. סליחה. תעשו לי טובה. כדי להגיע עם מצלמה אל קרבתו של הרב, צריך לתאם עם שומרי הסף, וכאלה יש הרבה. רגע, תן לי, כשהתחלנו בעשיית הסרט, ביקשנו להגיע להסכמות עם אנשי החצר של הרב. המשא ומתן נע בין סירוב מוחלט להסכמה מאופקת וחוזר חלילה. אבל היום, איזה פלא, זכינו לרגע של חסד. אל תתקרב אותנו. הרשו לנו לתעד את הרב מברך את אחת המאמינות. צילום קצר והחוצה. זהו, תודה. אני 6 שנים עם הרב. כשהרב רואה אותי הוא לא מסתכל על הצלם, הוא אומר מי זה הצלם הזה, כי הוא מכיר אותי גם משם. לפעמים אני בא אליו לבית לפני איזה פגישה ואני רואה אותו לומד. תמונה. אני לא רואה אותו מסתכל בספרים ככה, עוד תמונה. הוא פשוט לא רואה אותי, אני נמצא שם כאילו אני לא נמצא, אני מהצד. לא תמיד עם הפלש, כי זה מפריע לו ללמוד. איך זוכים במשרה הזאת? קודם כל, הדבר החשוב זה האמון. אני לא אפרסם בחיים תמונה שתפגע ברב. בחיים. אולי זו התמונה הראשונה שיש לו בגיל 7-8. כאן יש לנו תמונה של יום חתונתו עם הרבנית עליה שלו. תמונה נדירה מאוד. בן כמה הוא פה להערכתך? אולי לפני גיל 20 של כבוד הרב. משה חבושה, הפייטן המועדף על הרב עובדיה יוסף. הרב לא מדבר הרבה, כשהוא רואה אותי הוא אומר לי תוציא את העוד ותנגן. יאללה, בכבוד, תתחיל. ככה, זה הסגנון שלו. יפרח ברבי עמני דיל כתגי יפרח חביב יפרח ברבי. הלחן ערבי, המילים מאוצר פיוטי הקודש היהודיים. הרב מתיר הלכתית את השילוב הזה, והוא מעדיף במיוחד את עבדל אל-והאב ואת כולתום, שכדי לשמוע את קולה, כל אישה, היה צורך בפעלול הלכתי. זה בבית של הרב. איזה יחסים יש לכם? אני מרגיש כמו הבן שלו. יחסים טובים מאוד, אבל חוץ לפוליטיקה. הכל אנחנו מדברים חוץ לפוליטיקה. שאל אותי פה איזו שאלה, אני לא זוכר מה. כאן אני מנגן והוא ממש שר איתי. שכונת בית ישראל בירושלים, שנמצאת בין 100 שערים לשכונת הבוכרים, היא בסיס האם של הרב עובדיה יוסף. מכאן הוא יוצא למצרים כדי לכהן בתפקיד רבה של הקהילה היהודית, וחוזר לשכונה. יוצא לפתח תקווה לשמש דיין בבית הדין הרבני, ושוב בחזרה הביתה. רק בסוף שנות ה-60, כשהוא מתמנה לרבה הראשי של תל אביב, הוא מתנתק.
זו החוויה המעצבת של השכונה הזאת. פה מתעצבת תמונת עולמו, ומפה הוא מסתכל עד היום. זה אולי אחד השורשים של חוסר ההבנה שלו, של החברה הישראלית. הוא עדיין הילד שגדל פה בתקופת היישוב. ההיסטוריון ארי הורוביץ, מהמקוריים שבחוקי הרב, מאמין שאי אפשר להבין אותו, בטח לא את ש"ס, בלי לפצח את מקורות היניקה, פיזית ממש. זה כמו הדגניה של ש"ס, זה פה, בשכונה הזאת. הכל מוליך לכאן. אנחנו צריכים לעצור, כיוון שזה הבית, עד כמה שאני זוכר. כן. מה זה, מה? זה היה ביתה של משפחת הרב עובדיה יוסף בשכונת בית ישראל. תכף אני אוודא רק. כן, זה היה הבית של חכם עובדיה. קומה שנייה, מימין. שם עד כמה שנים. זה מה שזקני השכונה מספרים, שחכם עובדיה גר פה. הימים ימי המנדט הבריטי. מסביב עסוקים הכל בהנחת היסודות של המדינה הציונית. הילד עובדיה לומד בישיבת פורת יוסף שבעיר העתיקה. מתבלט, כעילוי. בני דורו באותו זמן, כולל אחיו, בני משפחתו, הם בעצם. הם עדיין שייכים למעגל השמרני הדתי ושומרי מסורת, אבל הם כבר מתעניינים יותר בכל החסמבה הזאת של האצ"ל והמאבק בבריטים. הוא רואה שהעולם סביבו משתנה, אבל הוא בוחר באופציה השמרנית. בן 17 מפרסם הנער עובדיה יוסף את החיבור הראשון שלו. מעשה נועז שמתקבל בלא מעט זלזול והתנגדות בסביבתו הרבנית של הצעיר, שמשיב בהקדמה תוקפנית. הוא כותב, שמתי פניי כחלמיש ומדרכי לא אמיש. כלומר, אני לא מתכוון לזוז מהייעוד הזה של הכתיבה. אני חושב כבר שהוא חשב על עצמו במונחים של פוסק בגיל הזה. השאלה המעניינת היא כמובן, מתי הורה הרב על סגירת שערי הגטו? התשובה שוב מתחילה בהיסטוריה. יהדות אשכנז נאלצה להתמודד עוד בגולה עם עוצמתה של המודרנה. יהדות ספרד, לעומת זאת, פגשה את האיום המודרני רק במדינת ישראל. וכאן קם לה הרב עובדיה יוסף, המספק בכתביו הוראות פעולה ברורות ליהודי הדתי, מקף מסורתי, מקף מזרחי. אני נוטה לחשוב שצריך להסתכל עליו כמנהיג חברתי. ההגות שלו מביאה בחשבון שינויים בקרב יהודי המזרח, והיא מכוונת לקבוצה מסוימת ביהודי המזרח. קבוצה של מחללי שבת, אני מצטט את הרב עובדיה, במחשכים תבכה ליבם. הם מחללי שבת, אבל במחשכים תבכה ליבם. הקבוצה המסורתית, שהיא על התפר של יציאה, כבר היא על הגבול של יציאה מגדרי החברה המסורתית, ועדיין אפשר למשוך אותה פנימה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כל ייעוד חייו של הרב עובדיה יוסף, כל המאמץ ההלכתי שלו, ומאוחר יותר תנועת ש"ס עצמה, מכוונת לקבוצה החברתית הזאת. קבוצה קטנה. ההישגים שלו יחסית הם גדולים בקבוצה הזאת. תראה כמה אנחנו מבועלים פוליטית מהקבוצה הקטנה הזאת. אין ספק, המהפכה התחילה רק, ועוד תמשיך בעזרת השם. אחרי הפרסומת עוד הצצה אחת לתוככי ביתו של הרב יוסף, וגם הרגע שבו מפסיק הרב את דרשתו במוצאי שבת, 4 בנובמבר 1995. התנקשו בחייו של ראש הממשלה, ירו בו 3 יריות ואומרים שהוא פצוע. לכן אנחנו עכשיו נעשה לו משברך. עוד דקה נשוב. הוא פסק שאסור שפתון בשבת, מותר פודרה בדרך כלל, אבל אין לאכול תותים שאכילתם צובעת את צפתי האישה באדום. מטהר אוויר בשבת מותר, אבל טלוויזיה במוצאי שבת אסור, כי אולי התוכניות הוכנו בשבת, ומותר, כן, מותר להחזיר שטחים מפני פיקוח נפש שדוחה הכל כמעט. הרב עובדיה יוסף, כבר אמרנו, בלי ספק אחד מגדולי הפוסקים, ודאי האמיץ שבהם בדורנו, הוא התיר ממזרים ועגונות מלחמה, אבל הוא בעיקר העמיד את עצמו, כולל כוחו הרוחני ושפתו העממית, לרשות המהלך הפוליטי מן הדרמטיים שהיו פה, המהלך שהוליד את תנועת ש"ס.
אנא תתנו לנו קולותיכם להחזיר עטרה ליושנה. התברר שהמונח להשיב עטרה ליושנה הוא הרבה יותר מסיסמת בחירות מוצלחת. זה אחד משני עמודי התווך שנושאים את הגותו של הרב עובדיה יוסף, הדגל שהוא מניף מעל מלחמתו בהגמוניה האשכנזית. קח את שנת 50 כנקודת זמן, שנתיים אחרי קום המדינה. לא הייתי, סיפרו לי, ישבו הרבנים הראשיים של אותה תקופה ואמרו, בגלל קיבוץ הגלויות של כל העליות, אנחנו צריכים לבנות איזושהי קונספציה של יצירה אחידה בהלכה, לפחות לעולם בתי הדין. אם אתה בודק את התקנות האלה, אתה עומד המום שכל התקנות מאופיינות בקונספציה אשכנזית. כלומר, בכל מקום שהיו מחלוקות בין אשכנזים וספרדים, בחרו בנתיב האשכנזי. יש לי דוגמה אחת שאני בשנייה אתר אותה. הדוגמה. הנוהג האשכנזי מכיל את ימי בין המצרים, שבהם אסור לרשום זוגות לנישואים, על 3 שבועות, מי"ז בתמוז עד ט' באב. הרב עובדיה יוסף קבע, בהיותו הרב הראשי של תל אביב, שיש לנהוג על פי המסורת הספרדית. ימי בין המצרים רק מראש חודש אב עד ט' באב, 9 ימים בלבד. יהיו שטענו נגדו, איך אתה משנה מנהג? אומר הרב עובדיה, לאו מילתאי, בלשוננו, קטן עליי. מקום הניחו לי להתגדר בו, מכל שכן שידוע שהרבנים הראשיים הספרדיים שקדמוני היו כפופים, הוא אומר את זה בארמית, הבומי כפקייפי, היו כפופים לעמיתיהם הרבנים האשכנזים. אבל ענן, נאמר אני, דלה כיפינן, תודה לאל יתברך, אני לא כפוף, תודה להשם, על משמרתי אעמודה להחזיר עטרה ליושנה, להורות כדעת מרן. המאבק בשלטון האשכנזי מחייב את הרב עובדיה למערכה לא פחות קשה, שמטרתה איחוד המנהגים של יהדות ספרד. והנה עמוד התווך השני של משנתו. הוא יכפה על כל עדות ספרד את כללי ההלכה שהנהיג איש צפת, עורך השולחן ערוך, הרב יוסף קארו, מרן. יש ראשי תיבות שאומרים מפי ריש, מפי 200 אנשים נשמח. מר האיש הזה, רבי יוסף קארו, הוא השליט, ובעקבות השליט הזה כולנו הולכים. הוא כותב שהמציאות של היהדות בארץ ישראל בעידן החדש היא מציאות ספרדית. הספרדים הם בעלי הבית, וכל מי שיצטרף אליהם אחר כך, אדרבה, תפדל, כנס, ותנהג על פי המנהגים שלנו. לא רק מנהגים, מפרידים בין אשכנזים לספרדים. יש גם הבדל ניכר בשיטת הלימוד. אלה מתפלפלים, הספרדים לומדים פשט. רבים מהלומדים האשכנזים מזלזלים ברב עובדיה. הם רואים בו חמור נושא ספרים, סידירום שיודע הכל ותו לא. על הרקע הזה מפתיע לגלות שהחוקר המשמעותי ביותר של הרב הוא דווקא איש הציונות הדתית. וכן, הוא אשכנזי. אני בחרתי בנתיב ההלכתי, ובתוך הנתיב ההלכתי גיליתי שאין פה רק אוסף מקורות, זאת לא אנציקלופדיה, זה לא באמת וכן כתוב וכן כתוב, אלא זאת קונספציה, יש פה גם עיון, יש פה בחירה, יש פה העדפות. אני מסתכל עליו כמו איזה הר גבוה מאוד. הוא ענק. אני מאוד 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 מצר על הערבוב תחומים בין המנהיגות הדתית, הלכתית, רוחנית שלו, לבין ההתערבבות הפוליטית. לא תענה לו. זה עוין. לא תענה לו. חבר הכנסת דרעי, אם זה... אני גוזר עליך לא תענה לו. האם חבר הכנסת... שקט. שיחקור אותו. כמו שעוקר את עמלק, כך יחקור אותו. עבור המן, עבור סיסרין. הציבור החילוני מכיר את הרב עובדיה יוסף בעיקר מתוך קטעים קצרים ומשונים בדרך כלל שנתלשו מדרשותיו השבועיות בבית כנסת היזדים. מה התפקיד שלך? מסדר. זה תפקיד חשוב? במקום כזה, בשיעור כזה, זה תפקיד מאוד מאוד חשוב. מתי פעם ראשונה באת לשמוע את הרב? פעם ראשונה שהייתי בן 5. הסבא שלי למד אצלו, ואבא שלי למד אצלו, ואני. מוצאי שבת,
פרשת ויתחנן, שבוע אחרי הסערה הגדולה שעוררו דברי הרב על השואה וגלגול נשמות. הקדמת לתפוס מקום? למה לא? יש מעלה להיות בבית המדרש מעשרה ראשונים. אתה הרבה פעמים מגיע מילדותי, בגיל 6, בגיל 5. ומה הבנת אז בהדרשות? לא צריך להבין, עצם זה שראיתי כבוד התורה שנותנים לרב, זה כבר היה מספיק. יהיה מלא? יהיה מלא ויהיה מפוצץ בעזר השם. כמו כל שבוע. 2,000, רק פה. פה יהיו 2,000? יש פה כמה מקומות. מי זה בעל האופנוע? מי האופנוע למטה? אתה תגיד את זה לפני שיהפכו לך. בספרו יביע עומר כרך ג' מוכיח הרב עובדיה יוסף את הרבנים העצלנים. אלה המסרבים לחטט רגליהם ברחבי הארץ ולהרביץ תורה בהמון. הרב הוא לא מתנשא, הוא יורד לעם שככה שכולם מבינים. הוא מצליח להסביר לנו את התורה בצורה פשוטה ביותר, לנו אנשים הקטנים. הם מלא את המצברים לכל השבוע. מוסר התורה שלנו היום, אין אחר. כל מה שאומר קודש קודשים. מלאך מדבר מהפה שלו, מלאך מהפה שלו. ומה הבא שהרב אומר זה... קדוש ואמת. אין מה לדבר אחריו. אני לא שם את הלחם על הפלטה הספציפית. לא משנה, לא ממש על הפלטה איפה שאתה שם את הלחם. זה מה קורה ללחם. הוא מביא רעי מהשולחן. המצלמות שייכות לדר בסוחרת. ואם הרב עובדיה יוסף הוא המותג, זו הזרוע השיווקית שלו, הכוללת מפעל כשרות, ספרות הלכתית, קלטות ושידורי לוויין, עסק שמגלגל הרבה מאוד כסף. קבל צלחת וממיר לקליטת השיעורים במחיר מיוחד. פרטים 02. לפני כל דרשה יש להקת חימום, והיום אריה דרעי, ימים ספורים לפני כניסתו לכלא. כשפוגעים בכבוד מרן, פוסק הדור, מפיץ תורה בעם ישראל, זה חלילה וחס פגיעה קשה מאוד בעם ישראל. אלה שעשו מה שעשו, או חלקם הגדול תינוקות שנשבו שלא מבינים, או חלקם בגלל שנאה או פוליטיקה, אבל הם לא מבינים שבמה שהם עושים חלילה וחס פוגעים בעם ישראל. כשלוקחים את הנשק הכי חשוב של עם ישראל, את כבוד התורה, את כבוד זקנה, לא נשאר לעם ישראל זכות קיום מול כל האויבים הנוראים שעומדים מולו. מיליארדים. מי יכול לעמוד מולם, העם הקטן הזה? עם כל הפלגנות שבו? זה הנשק של עם ישראל. ראש ממשלה פרסי עוד מעניין. הרב הראשי לישראל. הפרסים היו למטה כל הזמן, הגיע הזמן שיעלו למעלה, מה יש? עושים איש תקשורת פרסים יש. ואני עכשיו רואה את הדברים שנתנגח יותר, אין בזה טוב. זה לא יהיה 36 דקות נמשכה הדרשה של דרעי. המסר, יש הם ויש אנחנו, ותאום פעורה ומלחמה, מלחמה אידיאולוגית. הרב דיבר על זיכרון החורבן, המשיך בשיעור דקדוק והגייה נכונה, ובעיקר לא עסק באקטואליה, רק בהלכה. בדיוק כמו בדרשה אחרת, שנסע באותו מקום לפני 5 שנים, 4 בנובמבר 1995, מוצאי שבת. לרב נמסר שראש הממשלה יצחק רבין נפצע קשה מיריות מתנקש יהודי. מה? נפצע קשה? אנחנו שומעים דבר קשה מאוד בעמותינו הרבים. התנקשו בחייו של ראש הממשלה, ירו בו 3 יריות ואומרים שהוא פצוע. לכן אנחנו עכשיו נעשה לו משברך. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור את ראש הממשלה יצחק רבין, שהקדוש ברוך הוא ירפאהו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויבריא עולם בעד העולם, והשלום יעשה על ידו במהרה. אמן כן יהיה רצון. בשביל מה להפסיק? רוצים את כנראה בשביל חדשות לחבים שעושים. לא. בעוונות הרבים ושנאת אחים. בחזון העניינים שלנו, התורה היא מנקדת את כל עם ישראל. וחזרה אל ההווה. 65 דקות נמשכה הדרשה של הרב. השעה 11:30. אנחנו, עם המצלמה, עומדים בחצר בית הכנסת, ממתינים ליציאתו של הרב. ואז זה התחיל. שהרי יש הם ויש אנחנו בתאום פעורה. כולם
וכולם היו עלינו. בעטו, ירקו, שברו את הציוד. ראשי ש"ס התנצלו. בהסברים נלקחו מעולם הכדורגל. זה היה, הם אמרו, הקומץ. קומץ של חוליגנים, שהרי דרכיה של התורה דרכי נועם. לי אתה חושב לא באים להרביץ אותם אנשים? לי אותם אנשים לא באים להרביץ. הטלפון הקטנצ'יק הזה, אתה יודע בחודשיים האחרונים כמה מקבל איומים? ממי אתה מקבל איומים? מאנשי ש"ס. על מה ולמה? אני לא הולך לפי הראש שלהם. אבא, אמא, עדינה, יעקב, מלכה, אני. הרב אברהם יוסף, הבן של, אינו מעורב במאבקי הכוח שקוראים את משפחת יוסף. מותר להניח שבגלל זה הוא נשלח אלינו להיות הדובר. מה שאני לא אעשה, אני הבן של. זה אומר, אני חייב לייצג אותו יפה, לא לעשות פשלות. לא חשוב מי אני, לא חשוב מה אני. לא לגרום לו, חס ושלום, להיראות לא יפה. לפני 10 שנים, כשמלאו לרב 70, עשתה לו המשפחה מסיבת הפתעה. נוכחים, הילדים, הנכדים, הנינים והרבנית מרגלית ז"ל, אם המשפחה, שנפטרה לפני 6 שנים. הרב עובדיה תהיה בריא, בעזרת השם, ותחבר עוד ספרים. היום יש לך 17, עוד מעט יש 18 ספר, ואני מחכה עד 50 ספר שאתה תחבר. ונהיה בריאים ביחד. היום 46 שנים לחתונה. הוא היה נוסע מבית הדין הביתה עם אוטובוס קו 3. היא חזרה משוק מחנה יהודה עם אוטובוס קו 3. היא ראתה אותו באוטובוס, שמחה, הוא יעזור לה להרים את הסלים. היא התיישבה לידו. הוא קצת הצטמק והמשיך ללמוד. היה לו ספר פתוח, הגיע האוטובוס לתחנה, סליחה, אפילו לא הסתכל מי יושבת לידו. סליחה, שנייה הוא כבר היה בחוץ, הוא כבר הגיע הביתה, הוא כעס עליה, למה איחרת? אתה כועס עליי במקום שאני אכעס עליך? לא ראיתי אותך. הייתי הולך איתו לבקשות בליל שבת. הייתי כולי בן 10, 12, והיה נשען עליי בדרך. אז הוא היה מדבר איתי, אז הייתי חווה איתו חוויות. השעות האלה של הלילה. כשהוא הגיע להיות הרב הראשי לתל אביב, הייתי לוקח אותו לטייל בשפת הים בחוף גורדון. היה תענוג ללכת שם, הוא היה שר לי שירים. איזה רגש, איזה ליריקה. שם היה לי אבא. דבר האחרון, כל הכבוד הזה, הבד ועוד רוח. הדבר היחידי שהוא טוב, אדם שלומד תורה, כותב ספרים, וישארו לדורות בנצח נצחים. זה השאר, זה כלום, מה זה כבודו של האדם. יש לי דיסטנס נורא מאבא. אני מתבייש לדבר איתו. גם היום, כשאני בא אליו הביתה, הוא עושה לי ביד ככה, אני מיד משתתק. מספיק. אפילו שהוא לא יאמר לי תשתוק. קל וחומר אם הוא אמר לי תשתוק, זה כבר סוף העולם. הרב אברהם יוסף שרת בצבא, אומנם כרב צבאי, אבל גם זה לא עניין פשוט. בנו של רב חרדי משרת בצה"ל. חובה לשרת בצה"ל. גם אבא אומר חובה לשרת בצה"ל. באים אליו בחורים, הרב, אני יכול לעשות להתחמק מהשירות, לשרת או לא? אבא אומר לשרת. אם אתה לא לומד תורה אתה חייב לשרת. אבא לא לוחמני, אבא לא בעד כוחות, אבל כשאין ברירה, הצבא זה הכרח, זה אילוץ. זו הציונות. ב-1973, מעט לפני מלחמת יום הכיפורים, מתמנה הרב עובדיה לרב הראשי הספרדי, הראשון לציון. מהר מאוד הוא מוצא עצמו מול משימה הלכתית מורכבת, עם רגישות לאומית גבוהה. הוא מתבקש להתיר את נשותיהם של נעדרי המלחמה, שנותרו עגונות. עבור אדם דתי, אתה עשית מעשה נפשע. אם היא נשואה, ואם בעלה קיים, ואתה מתיר אותה לאיש אחר, אתה שותף לאחד מהקלקולים הגדולים ביותר של הרס הבית היהודי.
במקרה של עגונות מלחמה, העסק הוא כל כך לוטה בערפל. וכאן הרב עובדיה נכנס במלוא העוצמה, הוא קרא טוב מאוד את המפה, את הרגישות החברתית שיש בעניין הזה, והוא נכנס עם הרבה אומץ. אומץ דתי, אומץ חברתי, והתיר את כל התיקים האלה. וכמו הדוגמה הזאת, כך בכל תחומים. אין תחום שהוא לא פסק. יש לנו בספרייה 26 ספרים של יוסף עובדיה, אוצרות יוסף, שאלות ותשובות יביע עומר. העולם האקדמי עוסק לאחרונה במרץ רב ברב עובדיה יוסף ובתנועת ש"ס. היסטוריונים, סוציולוגים, חוקרי הלכה, וכמה מפתיע, רובם אשכנזים. דומה שלאינטלקטואלים ממוצא מזרחי קשה יותר עם משנתו האידיאולוגית של הרב. הדוקטור דוד אוחנה הוא היסטוריון וחוקר תרבות, וכן, אנחנו מיד נקטלג אותו, הוא ממוצא מרוקאי. אני לא מכיר את פסיקותיו, אני לא יודע אם הוא גדול בתורה או לא גדול בתורה, זה לא התחום שלי. אבל אני רואה את קריאת התיגר שהוא זורק על הישראליות, ועליי עצמי. אני גר בשכונה, אני הולך לבית הכנסת בערב שבת. אני חילוני שהולך לבית הכנסת בערב שבת. וזה בית כנסת מפויס מאוד, שאפשר ללכת לקונצרט של מוצרט, ואפשר ללכת גם לבית הכנסת, והדברים האלה לא סותרים. עובדיה יוסף מין זקן זועם שמטריס על הפיוס הזה. הוא מפחד מפני הנאורות, מפני המודרניות, מפני מילים גדולות כמו אוניברסליות. היות ונודע לנו שישנם חוגים מסוימים אשר משביעים וגם מאיימים בקללות. זה הוקרן במסגרת תשדירי הבחירות ב-1992. טקס התרת נדרים על ידי חכמי התורה של ש"ס. דין מיוחד, ואנחנו קובעים ואומרים כולם מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, נכונים לכם, נכונים לכם, נכונים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם. פה מתגלה הרב עובדיה יוסף כפוליטיקאי ולא כמנהיג רוחני שנאבק נגד אופנות הזמן, שילחם בתוך המחנה שלו נגד ההזניה של היהדות לתוך קברות ולתוך קמאות. חסר לו העניין הזה של כלל ישראל, שהוא פונה אל תעודת הזהות הישראלית. תורה מרבה חיים, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה בעולם הזה ובעולם הבא. אחרי הפרסומת, איך הפכה קלתו של הרב לאישה החזקה בביתו, ואיך הפך דווקא הרב ויינברג האשכנזי לאחד ממחולליה של ש"ס. מה אני אגיד, אני אשתחצן, הוא מאוד אוהב אותי. עוד דקה נשות. אנחנו עכשיו לחלק האחרון בסרטו של הבמאי לוי זיני, דיוקנו של הרב עובדיה יוסף. עכשיו סיור מודרך בתוככי ביתו של הרב. הנה. רוצים שיר, זה שיר על הרב עובדיה? כן? תעשה להם מרדכי. ב-1984 בישיבת לב בדים רקחו אריה דרעי והרב דוד יוסף, הבן של, את ש"ס. אבל כדי לצאת לדרך הפוליטית הם היו חייבים לשכנע את הרב. למה צריך אותו? הוא היה רבן של יהדות ספרד. בלעדיו, בלי תורה ובלי החלטה ובלי דעת תורה לא עשו שום דבר. הרב אריה ויינברג, לימים נאשם מספר 3 במשפט דרעי, מורה היטב בפוליטיקה החרדית. והוא, רב אשכנזי, נשלח אל הרב עובדיה יוסף. מה אני אגיד, אני אשתחצן, הוא מאוד אוהב אותי. אמרתי לרב שכל זמן שהם לא יהוו יחידה לעצמם, הם ירגישו את עצמם מתוסכלים אפילו בין אשכנזים החרדים. הם צריכים לקבל עצמאות, מה שקוראים, הם צריכים לזקוף קומה. אני אשתוק, תקשיבו למה שקורה כאן. קצת קשה לעמוד פה.
אתם מסתכלים עכשיו על המפלגה השלישית בגודלה. מקובל לחשוב שעובדיה יוסף הפוליטיקאי נולד בתגובה לפעלול פוליטי שסילק אותו מתפקיד הראשון לציון. הוא כעס, הוא נעלב, וכך נולדה ש"ס. זו תפיסה פשטנית. חיטוט בארכיונים מוביל אל כל סיני, ביטאונה הישן של תנועת הספרדים שהרב עובדיה היה בן אורחיו. ושם, כבר בראשית שנות ה-60, חבוי הבסיס למצע של ש"ס, כולל רעיון אל המעיין, סקיפות הקומה, וגם הנכונות לקחת חלק בפוליטיקה הכללית. אבא לגמרי לא פוליטיקאי, אני מתקומם לשמוע דבר כזה. אם אבא מקדיש לפוליטיקה ביום 10 דקות או רבע שעה, זה המון. הוא מרגיש על בזבוז זמן שלקחו לו את הזמן שלו. אבל עדיין הוא נפגש עם ראשי ממשלה, והוא נפגש עם קצין הצבא. הוא לא צריך את זה, הם צריכים את זה. שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שומרנו על כל עמו ישראל, ואמרו אמן. חבר אמר חזק ואמצבך וחבר. תפילת שחרית בביתו של הרב עובדיה יוסף. כל אחד מוזמן להצטרף. דת ופוליטיקה, עסקנות זהירה וחיי משפחה, חיים כאן בכפיפה אחת. מאחורי הדלת הנעולה, המטבח, הטריטוריה הפרטית. בקדמת התמונה, חדר העבודה, ובהמשך בית הכנסת, שבהזדמנויות אחרות משמש חדר אורחים. בתוך הערבוביה יש סימנים. אתה יודע כמה אתה מקורב לפי המקום שבו הרב פוגש אותך. יש פגישה בלשכה, יש דרגה יותר גבוהה של פגישה בחדר העבודה, והמקום הכי אינטימי זה בחדר המיטות. רגע, בוא, את זה אתה יכול להיכנס יותר, בסדר? כלומר, מקורבים שמקורבים, הרב יושב על המיטה, אלה שמגיעים אליו, מקרב אותם, אלה הם הרגעים המשמעותיים ביותר של קרב. יאללה, מי שקרוב אצל אוזנו של הרב זוכה לעמדת השפעה, להרבה כוח, מה שיוצר לו פעם קרע במשפחה ובמפלגה. כך נוצר מערך הכוחות אריה דרעי והרב דוד יוסף מצד אחד, ומולם אלי ישי ובין הזקונים הרב משה יוסף מהצד האחר. לאבא, אני רוצה לברך אותך, קודם כל אני, במזל טוב ליום הולדת גיל ה-70, באיכות ימים ושנים, בשמי ובשם כל האחים והאחיות. שתזכה לראות הרבה נחת מכולנו, מכל הצלחה יצאך. אחרי מותה של הרבנית מרגלית, עבר הרב לגור עם בנו הצעיר משה, ועם אשתו של הבן יהודית, אשת המסתורין של ש"ס, שנמנעת מכל מגע עם התקשורת. הקרבה היומיומית אל הרב מעניקה לה עוצמה פוליטית. לא אחת נאמר עליה שהיא המנהלת בפועל של ש"ס. ואנחנו עובדים יום בלילה, עובדים על אחד אחד, יושבים על אחד אחד. בסדר היום של הרב, אחרי התפילה, עדכון פוליטי עם הח"כים. האם הוא קורא עיתונים חילוניים? את התקשורת, האם הוא פוגש, הוא שומע, הוא מכיר? לא. הרב רואה בקריאת עיתונים בזבוז זמן. הוא נזקק למומחים בשטחים שונים, ויש תחומים שהוא איננו מתמצא בהם. ניקח דוגמה, תחום הביטחון. ואז זאת שאלה של אמון. הרב מאמין או לא מאמין, אבל ברגע שאתה קנית אצלו את אמונך, הוא נותן משקל מיוחד לדברים האלה. למרות החיוכים, אין כימיה בין הרב לראש הממשלה. הוא היה צריך להישמע לדעתו יותר מה שלדעת מישהו אחר מבחינת הערכה, משום שהרי גם ראש ממשלה, גם שר ביטחון, גם רמטכ"ל, גם החייל הכי מאותר בצה"ל, מי עוד יכול להיות בר סמכא אהוד ברק? ואף על פי כן, אם יש לו ספקות, אז הם נובעים במידה רבה משום שהוא, ברק אכזב אותו, ברק לא הצליח, לא השכיל, הייתי אומר, ליצור עם הרב מערכת קרובה, כמו שהייתה לו למשל עם יצחק רבין, זיכרונו לברכה, שהייתה מערכת קרובה, ושעל הערכות של יצחק רבין הוא שמח ב100%. השמאל הישראלי מנהל עם הרב עובדיה יוסף יחסי אהבה שנאה. השנאה בגלל השמרנות, בגלל הריאקציונריות. האהבה בגלל המחויבות הבלתי מסויגת לשלום. אם אנחנו נדחה את היוזמה של השלום, אנחנו חס ושלום צפויים למלחמה, ומלחמה זה שפיכות דמים, כזו וכזה תאכל החרב, לכן אין לך דבר שעומד לפני פיקוח נפש. האם הדבר נכון גם לגבי יהודה ושומרון? גם לגבי יהודה ושומרון. צריכים המומחים הצבאיים לקבוע עד מקום אין חשש סכנה לנו, מסכנה ביטחונית הכוונה לתושבי ישראל, אז מותר להחזיר. והוא לא אוהב ערבים, הוא אוהב יהודים. והתפיסה הזאת, דווקא מתוך אהבת יהודים ומתוך הצורך
החשיבות שיש לנפשו של כל יהודי ויהודי, זה מצריך החזרת שטחים. לא משום שיש להיטיב עם ערבים או לאהוב ערבים או... אז מה יאמרו עלינו אומות העולם? יגידו, אלה הישראלים לא חפצים בשלום. הם רוצים מלחמה. ותהיה מלחמה ויהרגו נפשות חס ושלום. מי ייתן דין וחשבון על הנפשות האלה, הדם השפוך הזה? אני חס ושלום עתיד דין וחשבון על כך. אני עומד דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. והשם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום. סרטו של לוי זיני. אגב, רק אתמול אמר הרב, הר הבית לא בא בחשבון. שוב תודה לקרן מועלם ואילן יונס, גם לגלי עינב על התחקיר. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן שוב בשבוע הבא, ביום חדש, ביום שני, ב-9:35, עם תוכנית נוספת של עובדה. תודה שהייתם איתנו. לילה טוב.